טוב, לשמאלי יושבת עירד מרציאנו צייגר, היא אומנית, היא פעילה פמיניסטית. אתם נחשפתם לפניה כשהיא הלכה ברחוב עם שלט, אלון קסטיאל אנס אותי. נמצאת כאן היום אחרי התלבטויות וקשיים וגם סאגה לא פשוטה שעברה אתמול בבית המשפט. עירד, פשוט תגידי כל מה שאת מוצאת לנכון, כל מה שאת חושבת שאת יכולה להגיד, כל מה שאת מרגישה שאת יכולה להגיד, בבקשה. תודה רבה שלי. אני רק אזכיר באמת בשניים, שלושה משפטים את סעיף 352 שהופך אותי או כל איש או אישה שמעידים על עצמם כנפגעת אלימות לעבריינים. קודם כל, רגע שנייה עירד, קודם כל אני מבקשת שקט ולהפסיק את הזמזום הזה ברקע ובואו נאזין, בבקשה. סעיף 352, חוק העונשין, הופך, בפרקטיקה שלו, הופך כל איש או אישה שנפגעו ונחשפים על הפגיעה, לא כולל חשיפת התוקף, לעבריינים על פי החוק. אני בעצם מגיל 12 כבר עבריינית על פי החוק. משום מה, השרה שקד לא רוצה לתקן את החוק הזה, ולי לא ברור למה. כן. בעקבות גם כל הסאגה של הסעיף הזה, הפניות הרגשית שלי לכתוב משהו ספציפית למורה הזה היה לי קצת קשה. הבאתי טקסט שנכתב כבר לפני זמן מה. דברים משתנים סביבנו ללא הרף, אז אולי חלק מהדברים יראו טיפה לא רלוונטיים, אבל הרגשתי שזה יהיה נכון למעמד הזה, הטקסט הזה. שלהיות אישה. שלהיות אישה מבחינתי זה לסחוב משקעים וצלקות של ההתעללות המינית שעברתי בגיל 5. שלהיות אישה זה לחיות עם הזיכרונות והסיוטים מהאונס הברוטלי והאכזרי שעברתי בבגרותי. שלהיות אישה זה להיות מוטרדת באובססיביות, משיחות חסומות יומיומיות, ולחיות חודשיים בסיוט מתמשך עד שהמשטרה מעולה בטובה לעשות פעולה שיכולה לקחת להם יומיים. שלהיות אישה זה שיאשימו אותך, באחריות למעשיו של מישהו אחר שפשע בך. שלהיות אישה זה לנסות לעמוד בתנאי אידיאל יופי, לא אנושי, שקיימים רק בתוכנות של מחשב. שלהיות אישה זה לא להיות מיוצגת, אבל שהגוף שלך יהיה כל הזמן מוצג לרעבה, לחשיקה, לניחוס ולשליטה. שלהיות אישה זה לעבוד ולהרוויח 30-40 אחוז פחות מהערך האמיתי שלך. שלהיות אישה זה להיות שופטת במדינת ישראל ולא להיות מסוגלת למצות את הדין עם איש החוק שאנס אותך. שלהיות אישה זה להירצח על ידי בן הזוג שלך 21 פעמים בשנה. שלהיות אישה מבחינתי זה לפחד, פשוט לפחד. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן לפחד. כשאנחנו ברחוב וכשמישהו מציע לי עזרה, כל הזמן לפחד. וגם אם אני איכשהו מצליחה להשקיט ולהדחיק את הפחד הזה, הוא עדיין תמיד יהיה ויחכה לי שם. שלהיות אישה זה לשתוק. לשתוק בכל פעם כשאני מרגישה את הפער העצום הזה, את התהום המפלצית הזו שמפרידה בין המציאות היומיומית ובין מה שהנשמה שלי יודעת. פשוט יודעת בכל רמח עברי הנשמה שזה פשוט לא אמור להיות ככה. זה לא אמור להיות ככה. בחמש שנים האחרונות אני מרגישה שיש משהו חדש באוויר. אני מגדירה זאת תמורות היסטוריות הרות גורל, ושאין שום צל של ספק שאני בהחלט אישה דרמטית. אבל בכל הכנות ככה אני מרגישה. המשהו החדש הזה באוויר הוא הכל הנשי החדש, חדש בתפוצה, בכמות ובעוצמה. הכל הנשי שלא מפחד להישמע. והוא איננו עירום, והוא איננו עירייה. הוא אמיץ ואימתני ומופלא. ושלהיות אישה זה להיות מנהיגת מחאה, ולשרוף אחרייך אומה שלמה. וחברת כנסת או שרה שמחוקקת חוקים ומכריעה הכרעות, אמנית מוערכת שזוכה בפרס אופיר או באוסקר, עיתונאית מכובדת שלא מתביישת לספר את זוועות הטראומה שלך, ושלהיות אישה זה להיות נווטת וראש מחש ונגידת בנק וזוכת פרס נובל ישראלית לראשונה. להיות אישה זה להשמיע את קולה. אני כאן מולכם ומולכן כי אני נפגעת אלימות מינית, אבל יותר מכך אני כאן כי גם אני, כמו רבות וטובות לפניי, כמו רבות וטובות אחריי, הפסקתי לשתוק. הפסקתי לשתוק והפסקתי לעצום עיניים. הפסקתי לשתוק ומחיתי בפומבי את העוול שנעשה לי בעודי פעוטה בת 5. הפסקתי לשתוק ומחיתי בפומבי כשמערכת המשפט של מדינת ישראל לא האשימה אנס סדרתי מסוכן באונס.
הפסקתי לשתוק כשמישהו מספר בדיחה שוביניסטית או פדופילית לידי. הפסקתי לשתוק ומחיתי בפומבי כששופט במדינת ישראל אמר קבל עם ועדה. יש בנות שנהנות מאונס. הפסקתי לשתוק ומחיתי בפומבי כשזמר, שעשה מעשים בזויים מבחינה מוסרית, לא התנצל ועוד העיז להתבכיין שהוא. הוא המסכן. הפסקתי לשתוק ומחיתי בפומבי כשאמרו לילדה בת 13, אם היית צועקת, לא היית נאנסת. זה להפסיק לשתוק כשגברים שאני לא מכירה חולפים על פניי ומרשים לעצמם להעיר על חלקי הגוף שלי. זה להפסיק לשתוק כשגבר שאני כן מכירה מרשה לעצמו לגעת בי. להפסיק לשתוק כשאני צופה בפרסומת שמבזה, מרדדת ומחפצנת אותי או את גופי. פשוט להפסיק לשתוק. ואם אתן כאן, אז גם אתן הפסקתן לשתוק. ואם אתם כאן, אני מאוד מקווה שגם אתם הפסקתם לשתוק. אני כאן כי אני כבר לא קורבן. אני ניצולה ואני לביאה. ואין אף אחד או אחת בעולם הזה שיוכלו לאנוס אותי שוב לשתוק. ואני לעולם, לעולם, לעולם לא אפסיק להילחם. כי המלחמה הזו, המלחמה שלנו, היא והיא לבדה זו שמבטיחה את עתידם וביטחונן של ילדות וילדי המחר. שלא יהיה כמו העבר וההווה שלנו. זאת שליחות, זאת זכות, וזו חובה. תודה.